שלום, שמי חיליק מגנוס, והיום אנחנו נעסוק בחלק המרכזי של העשייה שלנו, וזה הסיפורים האופטימיים, הסיפורים, רוב הסיפורים, 90% מהם, 99% מסתיימים ב-happy end, ואנחנו נעסוק בזה היום. הלך איזה מ"פ בגבעתי, ומטפס הרים אוסטרי. בחור מנוסה, טרקר ידוע, שעלה פסגות וירד, והם יצאו לטיול באושוויה, העיר הכי דרומית בעולם, לטיול רגלי של 4 שעות. התארגנו יפה, לקחו אוהל וקונסרבים ואוכל, והחליטו לעשות את זה למשך יום שלם, את 4 שעות האלה, ללכת, לנוח, לחזור. באמת, כל הכבוד. התארגנות מקצועית, הם טפסרים. התבקשנו על ידי המשפחה והחברים לצאת לשם ולחפש אותו כבר אחרי, אני חושב שהגענו לשם ביום ה-14 ליהדותם. המנהלת בית הערכה באושוויה שבו הם שהו, היא זו שהזעיקה את המשטרה בכלל ואמרה, שמו, חבר'ה אלה לא חזרו. והמשטרה התחילה לחפש, לא מצאו שום עקבות ושום כלום, למרות שידעו בדיוק לאיזה מקום הם הלכו, ולא מצאו כלום. אנחנו הגענו, קיבלנו מהם מידע, והתחלנו לחפש בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית ויסודית, ועלינו וירדנו פסגות, וביקרנו בקרחונים, וחרשנו תרוולים, שזה מין ספוג כזה, זה תחף כזה, ספוג במים, שאתה הולך עליו ואתה שוקע בו עד מתחת לברך, התחושה היא בערך ללכת על ספה שטבולה במים. משהו באמת לא סימפטי, והכל שם רטוב ומרוקח מהרכב של העצים, והאזור מדהים ביופיו, אושוויה, דרום היבשת האמריקאית. כשהיינו בארץ, כתב לי איזה מומחה לעניינים ימיים, הערה. וכתב, שים לב, מוכרת תופעה שמדרום לקו רוחב 56 דרום, אנשים נוטים לבלבל בין צפון לדרום. קראתי את זה בצמצום עיניים, כמו שאתה עושה עכשיו, ואמרנו, כן, כמה ימים אתה יכול להתבלבל בין צפון לדרום, כשהשמש כל בוקר זורחת במזרח? כמה? יום, יומיים, שבוע, שבוע, כמה ימים אפשר להתבלבל? מסתבר שאפשר 32 יום. אחרי 26 יום פנינו למשפחה ואמרנו, רבותיי, למשפחה ולחברים, בעיקר חברים ניהלו את העניין, וביקשנו כסף כדי לקחת הליקופטר, שיטיס אותנו לתא שטח אחר כדי שנחסוך זמן ונוכל לסגור את המרחק העצום הזה ולא ללכת אותו ברגל עם כל מה שקשור וכרוך בסחיבה ובסבלות הזאת. והם גייסו כסף. טלפנתי גם לאבא של המנוסע האוסטרי שישב בלינץ, עירו של הצורר הידוע, ודיברתי איתו ואמרתי לו, הם מחפשים גם את הבן שלך? אמרתי לו, בוא, תשקיע גם כן משהו, הרי אנחנו מחפשים גם את הבן שלך בסופו של דבר. 26 ימים הילד איננו, מה עונה לי הבוחר הזה מלינץ? הוא אומר לי, ב-26 לחודש יש לי יום הולדת, הוא מטלפין כל שנה. תשמע, התשובה מהממת, זה בשום הורה עברי לא יכול לתת לך תשובה כזאת, גם אם תכפה עליו את זה, הוא לא יכול לומר את זה. הילד איננו 26 יום, הוא יתלפן ביום הולדת. האמת היא, מצאנו אותו יום קודם. ואני הזכרתי לו שלאבא יש יום הולדת למחרת, גם דחפתי לו את הטלפון הלווייני, יש לי איזה מצולם, ואמרתי לו, שמע, תלפן לאבא, יש לו יום הולדת. בסוף הוא גם צדק, אתה מבין? הם עלו למעלה לאיזה מעבר, אם זה קניון ארוך כזה, קניון דלה וחה של הכבשה, וחה זה כבשה, עלו למעלה, הגיעו למעבר הרים והחליטו ללכת עוד טיפה לכיוון ההר ההוא שמאוד יפה שם, שבאמת מראה מהטובים והיפים שיש על כדור הארץ. והם הלכו עוד קצת, והם סובבו איזה כיפה, ואז קרה להם מה שהיה כתוב שם בהערה הזאת. והם התבלבלו בין צפון לדרום. ואז הם החליטו שהם כולו ילכו דרומה, כי מדרום להם ישנו הכביש שגובל אותם ואת הים, שזה מרחק של 4-5 קילומטר, לא משהו גדול. אנחנו אחר כך בדקנו את כל הסיפור, ולפי העדות שלהם הם הלכו משהו כמו 200 קילומטר. והם הגיעו 10 קילומטר מהמקום שהם היו בו. זאת אומרת, הם עשו לופים חבל דזמן. בקיצור, חיפשנו וטסנו וזה, ואז בעודנו טסים באוויר, וחגים מעל השטח,
מסוק שחצה את חצה אותנו, התקשר והודיע שהוא ראה אותם. הוא חוזר לאסוף אותם. מסוק שבא מריג של נפט, אתה יודע, אסדה כזאת לקידוח נפט, הסיע אנשים מאסדה חזרה, הטיס אנשים ועבר מעל האזור. הם ביו, לקראת היום ה-32, עלה בדעתם רעיון גדול שהם יסמנו את עצמם. עד אז זה לא היה כל כך ב... היה להם אוהל כתום שהיה קל לזהות אם הם היו משתמשים בו לזיהוי, אבל הם הסתובבו. והם סימנו את עצמם עם גזעי עצים על קרחת יער גדולה, וסימנו SOS ענק עם גזעים גדולים של עצים, והמסוק שעבר לא היה בטוח שהוא ראה. אבל אחרי שהוא עבר, אז הם התחילו לדבר ביניהם, הם אמרו, שמע, אנחנו ראינו משהו עם כתום גם. והוא עשה סיבוב חזר חזרה, ובאמת ראה אותם, לקח אותם איתו, הנחית אותם, אנחנו באנו ואספנו אותם. והם היו בריאים ושלמים, רק קורבים לאובי הזה, ואז הסתבר לי שגיליתי גם, עליתי על דיאטה חדשה, שאני מאוד ממליץ עליה, 32 יום אוכמניות, אתה מגיע לאובי של האצבע. כך שמי שרוצה את המתכון, גם ללכת לאיבוד וגם ללכת על החומניות 32 יום, זה האובי. ואחר כך מסתבר גם שמקבלים תיאבון, סוף הדרך, החבר'ה האלה אכלו, אנחנו לא צריכים להפסיק את זה, כי אחרת המקול הייתה מתרוקנת. אסור להתייאש, אף פעם. אסור לוותר ואסור להתייאש. כשאתה מחפש אנשים וכשאתה עושה מעשה להתמדה, לתקווה, לידיעה שיהיו תוצאות לעניין. לא לחדול מהעבודה, בשום אופן, בשום אופן. אין מצב של לא מצאת. אין מצב כזה. לא מצאת, לא עשית מספיק. לא עשית מספיק. אין מצב של אין פתרון, יש פתרון. צריך להמשיך. וצריך להגיע לפתרון. ויש אפשרות להגיע לפתרון, כי הנתונים הם אתה שם והם שם. אז יש פתרון. זה שאתה לא מחזיק בפתרון בכיס, זה... אז תחפור קצת יותר עמוק ובכיסים אחרים. קודם כל השיעור שלנו. מידע מציל ממוות. מידע מציל ממוות גם בתחום של החילוץ, של המחלצים, לא רק אצל המטיילים. זאת אומרת, אתה חייב לקחת כל קטע של מידע, ואם אין לך מושג מדויק על הערה מסוימת, תחקור אותה. תחקור אותה. תבין את המשמעות של זה. תביא את זה בחשבון. קח את זה לא כאמירה של נפוח, של כמה ימים אפשר ללכת לאיבוד ולהתבלבל בין צפון לדרום.